עכשיו שאלות, בבקשה. כן, הנה היהודי שם עם הצהוב. אני רוצה לשאול אותך שאלה מעניינת. אמרת שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם, יצר את האדם ונתן לו תורה. ואחר כך אמרת שהוא עזר ליהודים לצאת ממצרים. ונתן ל-12 שבטים דרכים, וכשהגיע הצבא של פרעה, כולם טבעו. מה עם השואה? רגע, ואתה אומר שהרחמן הוא אדם טוב. הוא לא אדם בכלל. אדם בחור טוב אתה מתכוון. לא, דבר שאפשר לראות, אבל אתה אומר שהוא מרחם על כל אחד ואחד. נכון. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, איך זה יכול להיות שבמלחמת העולם השנייה, כאשר הגרמנים לקחו ילדים ולקחו צדיקים וחטפו להם את הפאות ורצחו אותם, האם הרחמן בעצמו לא ריחם על כל האנשים האלה, לא אמר יש ביניהם צדיקים? לפני שהוא רצה לשרוף את סדום ועמורה, הוא אמר אין פה אף צדיק. שאלה יפה. ולכן אני באתי לשאול אותך את השאלה הזאת. תודה. עוד שאלה. בטח שיש עוד, אבל רק רגע, אחד. לא, זו שאלה יותר מעניינת. אפילו פרעה קיבל מכה, אחרי מכה נתנו לו רווח של שבוע. עוד שאלה היא, מאין בן אדם שהוא לא דתי, שהוא רוצה לחזור בתשובה, מאין לא לדעת באמת שהנשמה עולה למעלה? מאין ההוכחה הזאת? האם חזרה פעם איזה נשמה ואמרה אני חזרתי והיה ככה וככה וככה? עוד לא הוכח את זה, אף נשמה לא חזרה. מה השם שלך? שמי אבי. אבי או אברהם? אברהם. חזרת בתשובה. אברהם, שים לב. אני אגיד לך את האמת, אני לא דתי, שומר מסורת. רואים עליך. טוב שרואים. אברהם, שים לב. אם אני עונה לך על שתי התשובות האלה, אתה מקבל עליך ערב עול מלכות שמיים? תראה, לשכנע אותי זה קשה. נכון, לכן אני מבקש תמורה. אני מכבד אותך שאתה אורח פה במונטריאל ואתה נותן הרצאה מעניינת, ואני באתי לשמוע את ההרצאה שלך. האם כבודו יקבל על עצמו עול מלכות שמיים? אתה רוצה ממני תשובות ישירות, וגם אני מבקש תשובה ישירה. לא רוצה תנאים. דיירקטלי. אני אגיד לך, אני בשלב זה רוצה לשמוע את התשובות. ואני בשלב זה מעוניין לשמוע את תשובתך. עושים דיל או לא? בלי נגד. בלי נגד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. גם אברהם בשאלתו נהייתה בדברו. ובכן אברהם, בפרק כ"ח בספר דברים, פרשת כי תבוא, פרשת התוכחה, מתוארת השואה לפרטי פרטים עד דק. זאת אומרת, התורה אמרה לנו מראש שכך יהיו פני הדברים. למה? בוא אני אקריא לך קטע קטן, בגלל שאתה אמרת בלי נדר אז אני אתאמץ יותר. בהתחלה יש ברכות ואחר כך הכללות. בברכות, והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמו לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ. ובאו עליך כל הברכות האלה ושיגוך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, ברוך פרי בטנך ופרי אדמתך ופרי בהמתך, שגר אלפיך ועשתרות צונך, ברוך תנאך ומשארתך, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך,
ייתן אדוני את אויביך קמים עליך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו אליך ובשבעה דרכים ינוסו לפניך. יצב השם איתך את הברכה באסמך ובכל משלח ידיך וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. הקימך השם לו לעם קדוש כאשר נשבע לך, כי תשמור את מצוות השם אלוקיך והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, והותירך השם לטובה בפרי בטנך ובפרי בהמתך ובפרי אדמתך על האדמה שנשבע השם לאבותיך לתת לך. יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים, לתת מטר ארצך בעיתו ולברך את כל מעשי ידיך, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה. ונתנך השם לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות השם אלוקיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות, ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום ימין ושמאל ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. כל הברכות האלה מובטחות אם תשמע בכל השם אלוקיך, כמו שהוא התכוון. לטובתך אתן לך ברכה עד בלי די. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, והיה אם לא תשמע בכל השם אלוקיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו, מסורתי זה לא מספיק, את כל מצוותיו וחוקותיו שאנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך. ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, ארור תנאך ומשארתך, ארור פרי בטנך ופרי אדמתך, שגר ענפיך ועשתרות צונך, ארור אתה בבואך וארור אתה בצאתך. ישלח השם בך את המארה, את המהומה ואת המגערת בכל משלח ידך אשר תעשה, עד ישמדך ועד עבודך מהר מפני רוע מעלליך אשר עזבתני. מספיק, הקדוש ברוך הוא גם אומר מספיק למה שאנחנו עושים ואנחנו לא מפסיקים, זה הבעיה. הלאה אומר, ידבק השם בך את הדבר עד כלותו אותך מעל האדמה אשר אתה בא שמה לרשתה. היו שקראו לברלין ירושלים, עד אשר אתה בא שמה לרשתה. יכך השם בשחפת ובקדחת ובדלקת ובחרחור ובחרב ובשיטפון ובירקון ורדפוך עד עובדיך. ייתנך השם ניגף לפני אויביך, בדרך אחת תצא אליו ובשבעה דרכים תנוס לפניו, והיית לזעבה לכל ממלכות הארץ. זוועה כמו שנראתה בזמן השואה לא נראתה אלפי שנים. והייתה נבלתך למאכל לכל עוף השמיים ולבהמת הארץ ואין מחריד. אומות העולם ידעו מקיום השואה ולא התערבו, עד שנגמרה הגזרה היה ואין מחריד, אף אחד לא הלך לעשות את מה שצריך לעשות ועשו בסוף. יכך השם בשחין מצרים ובתחורים ובגרב ובחרס אשר לא תוכל לרפא, יכך השם בשיגעון ובעיוורון ובתימהון לבב. זאת אומרת, אדם יהיה משוגע ממראה עיניו אשר יראה, אדם לא מאמין, צלם אלוקים נאבד לגמרי. והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה ולא תצליח את דרכיך, והיית אח עשוק וגזול כל הימים ואין מושיע. אישה תארס ואיש אחר ישכבנה, בית תבנה ולא תשב בו, כרם תטע ולא תחללנו, שורך תבוא על עיניך ולא תאכל ממנו, חמורך גזול מלפניך ולא ישוב לך, צונך נתונות לאויביך ואין לך מושיע, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ועיניך רואות וחלות עליהם כל היום ואין לאל ידיך. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. יכך השם בשחין רע על הברכיים על השוקיים אשר לא תוכל לרפא מכף רגלך ועד קודקודיך. והיית לשמה למשל ולשנינה בכל העמים אשר ינהגך השם שמה. בנים ובנות תוליד ולא יהיו לך כי ילכו בשבי. וכך ממשיכה התורה ומעריכה, ובאו עליך כל הכללות האלה ורדפוך והשיגוך. היו אנשים שהתחבאו מאחרי אותם גרמנים, והיטלר יימח שמו וזכרו אמר להם לא, אתם לפני 3-4 דורות הייתם יהודים. זאת אומרת, הכללות רדפו והשיגו כל אחד מי שנגזר עליו באותה גזרה. כי לא שמעת בכל השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך,
והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם, יד ושם בכל העולם, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. תקשיב טוב, לא שכתוב שרק תעבור עבירות החמורות שבתורה, אלא במקום שאתה תעבוד את הקדוש ברוך הוא שברא אותך לטובתך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל שנתן לך, אם לא עבדת אותו בשמחה וניצלת את הטובות שקיבלת לדברים אחרים שלא נצטווית עליהם, כתוב ועבדת את אויביך אשר ישלחנו השם בך ברעב ובצמא ובערום ובחוסר כל, ונתן עול ברזל על צוואריך עד השמידו אותך. יישא השם עליך גוי מרחוק מקצה הארץ, כאשר ידעה הנשר, סמלם של ה-SS, גוי אשר לא תשמע לשונו, גוי עז פנים אשר לא יישא פנים לזקן, ונער לא יחון. וכאן כתובים עוד דברים קשים יותר על אכילת בשר בנים ובנות מהרעב והמצור והמצוק שיציק האויב וכן הלאה. וכל זה כתוב בסוף, והשיב בך את כל מדווי מצרים אשר יגורת מפניהם ודבקו בך, גם כל חולי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה הזאת, יעלם השם עליך עד ישמדך. התוצאות של המלחמה, ונשארתם במתי מעט תחת אשר הייתם ככוכבי השמיים לרוב, כי לא שמעת בקול השם אלוקיך. בעיה, כאשר שש השם עליכם להיטיב אתכם ולהרבות אתכם, כמו שאמר בברכות, כן יסיס השם עליכם להעביד אתכם ולהשמיד אתכם, וניסחתם מעל האדמה אשר טבע שמה לרשתה, והפיצך השם בכל העמים מקצה הארץ ועד קצה הארץ, ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך, עץ ואבן, ובגויים בהם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגליך, ונתן השם לך שם לב רגז וכליון עיניים ודאבון נפש, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, ובערב תאמר מי ייתן בוקר, מפחד לבבך אשר תפחד וממראה עיניך אשר תראה. והשיבך השם מצרים באוניות מעפילים, בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה, התמכרתם שם לאויביך לעבדים ולשפחות ואין קונה. אלה דברי הברית אשר ציווה השם את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב. זה אנחנו רואים שכתוב מפורש כל הפרשה הזאת בלי להיכנס לכל הפרטי פרטים. ועכשיו אני אראה לך דבר מדהים. בפרק למד א' בספר דברים כתוב שם דבר לא יאומן. כידוע לכם שיש היום גילוי מדהים של קודים בתורה שמגלים דברים שהוסתרו על ידי כותב התורה בדרך מאוד מתוחכמת, שאינה מאפשרת הסבר שהתורה הזאת נכתבה על ידי בשר ודם, כי אדם לא יכול להצפין בצופן קבוע בתורה דברים שעתידים להיות ולהתרחש, רק אם הוא יודע אותם מראש והם מוכרחים לקרות. ומי יודע מראש 3,300 שנה קדימה מה יהיה בדיוק ואיך תיקרא המלחמה ומה יהיה הפרטים שבה, וכן על זה הדרך. בקוד של 4950 דילוגי האותיות בתורה מופיע פה בספר דברים פרק למד א' פסוקים תזן י"זן י"ח. תבדקו את זה בבית. ויאמר השם אל משה הנך שוכב עם אבותיך, זה היה לפני 3,300 שנה, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נחר הארץ אשר הוא בא שמה בקרבו, בעזבני והפר את בריתי אשר קראתי איתו. בזמן השואה
הגיעה ההתבוללות בגרמניה ל-60%. זאת אומרת שנגע האפיקורסות וההשכלה פסה בעם לשיעורים מדהימים שעוד מעט ולא יישאר כלום. לצערנו הרב, היום מספר המתבוללים היהודים באמריקה גדול מזמן השואה, 75%, ובאירופה יותר. ואחרי השואה נספרנו כ-18 מיליון, היום אחרי 50 שנה אנחנו מונים 15 מיליון. איך זה יכול להיות? איפה הריבוי? ההתבוללות חותכת בעם היהודי בלי סוף. בחרה פי בו ביום ההוא, בעזבתים והסתרתי פני מהם והיה לאכול, ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא הלא על כי אין אלוקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. שאלו איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה, ואנוכי אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוהים אחרים. תיקחו את ספר התורה, מהפסוק י"ז י"ח אמרנו, ויאמר השם אל משה, מהאות ה' של משה, תספרו 49 אותיות, האות ה-50 שין. 100 שין, 49 אותיות, האות ה-50 וו. 100 וו, 49 אותיות, האות ה-50 א'. 100 א', 49 אותיות, האות ה-50 ה'. השואה נצפנה בתורה באותו הקשר לפני 3,300 שנה, ונקראה בשמה שעוד לא היה ידוע אז. בפסוק אחרי זה, פסוק י"ט כתוב, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל שימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. זה עדות שהשירה הזאת, התורה הקדושה, נכתבה, והיא צופנת בתוכה את כל העתידות של העם היהודי. לכן כתוב, משפחה שמת למת תדאג כל המשפחה, חבורה שמת למת תדאג כל החבורה, עיר שמת למת תדאג כל העיר. מדובר במי שמת שלא בשעתו. למה? שאם היו מבני חבורה או בני משפחה או בני העיר כאלה צדיקים שאינם ראויים להצטער, הקדוש ברוך הוא היה ממתין, כי הוא לא עושה עוול. משמע שאם הוא נפטר ואתה מצטער, הדין חל גם עליך. וחוץ מזה, ידידי אברהם, את כל מידת הרחמים שאתה היום מכיר, זה רק מתנה אלוקית שנתן לך. אתה ואני ואנחנו חושבים שאנחנו רחמנים. אם הבן שלנו יתלכלך, מיד ננקה אותו. אם הוא נחבל, נחוס עליו מאוד. אם נראה את בן חברנו מתלכלך, נקרא לי אמו, בואי, איך את מפקירה אותו? מה, זה לא ילד? למה אתה לא מטפל בו? זה שלי? זה לא שלי. שהיא תדאג לו, שהוא יבכה. איפה הרחמים? אצלנו מידת הרחמים מסויגת. הקרובים אלינו אנחנו יותר מרחמים, לרחוקים פחות. שומעים שבמדינה מסוימת היה אסון, וואי וואי וואי, זהו, זה מה שאתה יודע לעשות, זהו. אנחנו קיבלנו מיליגרם רחמים, ופונים לבעל הרחמים ואומרים לו, איה רחמך. חברת חשמל עשתה חשמל, תראו איזה יופי, יש חשמל, אפשר לעשות מיזוג, יש כוח, אנרגיות, אבל היא אומרת, עם כל הטובות שענקתי לך,
דיר באלק מן החשמל. חשמל גם מחשמל. אל תכניס את האצבע על השקע. אמנם זה מדגדג, אבל מתים מזה. והיא הזהירה ועשתה זץ, סימן שלה, והתראות. בא אחד, רוצה שידגדג אותו. והוא התפחם, נהיה פחם. חברת חשמל אשמה. הקדוש ברוך הוא אמר, אם בחוקותיי תלכו, כל הברכות, פלורסנטים, אור, חשמל, הכל. אבל דיר באלק, אם בחוקותיי לא תלכו, תתפחם. זה לשאלה הראשונה בקצרה, עם כל הכאב בנושא. רבי אברהם, אתה רוצה עכשיו לקיים את החלק שלך? בעזרת השם. בעזרת השם. אני יכול להזמין אותך לשים ציצית במעמד זה? כן. בכבוד. מיקרופון. חד. אחד, שתיים. ברכת שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. השם יברך אותך שתצליח לעלות מעלה מעלה. חבוד. מילת כבוד של יהודי. אשרה ואשרה חלקו. כן, מי יש לו עוד שאלה? בבקשה.